אני... אתפוס אותך! לכיוון הזה! בדיוק, לכי אחרי הבננה היפה. כן, או כן, ויניפרד יוג'יניה קוברט, מי מחסלת את הקסם? את מחסלת את הקסם, כן. אוי לי, אני ממש מצטערת אימא, אבל אל תדאגי, אני הולכת לתקן את זה. עכשיו בואו נדבר על ההשלכות. סדי, חייבים להפסיק את השיחה הזאת. אם היא רק תהיה מותקפת על ידי דוב או נחיל דבורים או... מה, אין קליטה במקום הזה? או זה, עבודה יפה. זה ממנה ככה דיף, בוא אליי שדון קופי! סדי, ביזרי! אני מנחש שזה לא ממש רע. חבר'ה, הם באים! סדי, תפסי! קיבלתי! קדימה, שדון קופיף קטן, בדיוק, שדון קופיף נחמד, עכשיו! קדימה. גילברט! וואו! קובר! היי יוהו! הוא להתחבא! אוי, מה אני עושה כאן? זאת האישה הכל... את, חכי. קדימה, תראי להם את הקסם! וואו, ועדיין איכשהו, אני לא מופתע. זה מושלם לטלוויזיה! כאן, סלינה ספארקס מסיימת את השידור מהרמוני. אני מתה על העיר הזאת. זה היה דירק סטורמוודר. הוא אהב את הכתבה והסיפור שלי על הסירים קיבל יותר ממיליון צפיות, אז גם אותו הוא אהב. לפחות 300 מהן היו אני, גברת סמך. נו, אז אנחנו לא עוברים? שום סיכוי. איפה עוד אפשר לראות מנהלת תיכון מתנהגת כמו גורילה אמיתית? אם כבר מדברים, אולי כדאי שנלך ונתפוס את השדון הקופיף הזה? כן, כן, זה יכול לחכות. נגיד, אולי לאחרי אספת ההורים הקרובה? אוי לא. כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.